מחיר יקר בשביל לתת בזול. בסוף היה נראה לי שאיבדתי את הכל, אבל זה לא נכון, כי תמיד יש לך עץ בשבילי לסולם. עכשיו קדימה ותפס, לא רציתי לנפס תבוע לאנשים. לפעמים הם מעדיפים לחיות עם השקרים, אבל זה לא מתאים לי לחיות באשליה. בקושי חי עם השקרים שלי, איך אחיה עם שלך? לא משחק עם המזל אבל לוקח סיכונים. אני שרדתי עד היום כי לא ויתרתי מבפנים. בפנים תגיד את כל מה שאתה חושב, גם אם נקרו אותך בגב על האבלון הגב על לב. היום אני כותב לכם ולא רק לי, כי יש פה עוד כאלה שחיים דרכי, מזדהים איתי ויכולים תשאיר לאמיר לסרטון בדמיון שערה ביום בהיר. לפעמים אני נודה בודד משמיע עד, להזכיר לי שאני לא לבד. ואם אני רועד מועד ומפחד, אני שם את הרגש בצד. אני אשתנה גם אם אני אתגרה, לא אאמץ את הרע, אני טוב. כן, גם אם יגידו שלא, מאמין בעצמו, לכל אחד יש את זה בתוכו. ניסיתי לחבר את הזכוכיות, אני נחתכתי. ידם המשיך לזרום אבל עדיין לא ויתרתי. אמרתי על כל מה שהיה לי, איבדתי, השגתי היום יותר ממה שהיה לי. אז מה לי ולאלימות שמתחבא בי? קל לי יותר לשפוך זעם, ניריקה לי. גם כשהמציאות ירקה לי בפנים, אני הבנתי שלא הרחתי מספיק את כל מה שהיה לי. חבל לי לזרוק שוב את כל הטוב לפח. הרגשתי צורך לגנוב, אבל היום אומרים לי ככה, אני נח. למרות שהעתיד הוא הפכפך, גם אחרי השערות בטוח שיהיה מוצלח. אני אשתנה